רעיון שני בתוכניתנו עם מרים גרבר. ערב טוב לך, מרים גרבר. נמצאת איתנו מרים גרבר? מרים גרבר, ערב טוב לך. ערב טוב. אנחנו מדברים על אבחון דרך קשתית העין, שזה האיריס. זוהי שיטה מדעית ופילוסופית כאחד, שבעזרתה אנחנו יכולים לאבחן את המצב הגופני ואת המצב המנטלי של האדם. קודם כל, מהי קשתית העין? קשתית העין זהו החלק הצבעוני של העין שנמצא בקדמת העין. ובכן, דרך קשתית העין אנחנו יכולים לבדוק את מצבו הגופני, המנטלי של האדם, את המחלות התורשתיות שהוא בעצם הביא איתו, את הנתונים הגנטיים שהוא הביא איתו לאוויר העולם, את... וגם תכונות, תכונות אופי? תכונות אופי אנחנו יכולים לראות, אנחנו יכולים לראות בעצם גם את המחלות העתידיות שהוא עלול לפתח במשך הזמן, בהתאם לאורך החיים שהוא יחיה. חוקרים במשך השנים הגיעו לאיזושהי מפה שבה אנחנו רואים כל איבר ואיבר. אנחנו רואים קודם כל צבע עין, אנחנו רואים מרקם מסוים, צפיפות רקמה, וכל הסימנים האלה יחד יכולים לתת לנו תמונה מאוד מדויקת לגבי מה שנעשה בכל איבר ואיבר בגוף, ולהראות לנו בעצם את הנטיות הגנטיות, מה אנחנו נפתח במשך החיים, אם אנחנו נחיה בצורה זאת או אחרת. כל הדברים האלה משתקפים בעיניים, גם הדברים הנפשיים. גם הדברים הנפשיים. העובדות בשטח אומרות שאנשים שסובלים מבעיות הרבה מאוד שנים, ועברו את כל מערכת הקונבנציונלית ולא מצאו את הסיבה לבעיה, מגיעים אליי, אלה הלקוחות הקבועים שלי. כן. וזאת הדרך שבה אנחנו יכולים למצוא את מקור הבעיה. האבחון מתבצע באמצעות המכשיר הזה. מכשירים. מכשיר שאני אצמיד את הרגלית הזאת אל המצח שלה. אוקיי. ודרך המשקפת אני בעצם רואה את קשתית העין שלך מוארת במגדלת פי 16. ואני בעצם רואה את המרקם המאוד עשיר של העין שלך. הרפואה הקונבנציונלית לא עזרה לי, אני כבר 6 שנים מנסה להתמודד עם אלרגיה נוראית. אני מאמינה שאם אתה מאמין במטפל, אז זה חצי טיפול כבר. וזהו, יש לי הצלחה מאוד גדולה עם מריון. יש לי הרבה דוגמאות, אבל אחת מהן היא באמת על אדם שהיו לו סימנים, כשהוא הגיע אליי, היו לו סימנים מובהקים לנטייה להתפתחות סכרת. והוא הרגיש עייף, הוא כבר הרגיש לא כל כך טוב, אבל בכל הבדיקות שהוא עשה ברפואה הקונבנציונלית, אמרו שהכל בסדר. ואני הזהרתי אותו, אמרתי לו, תראה, יש לך את הנטייה לסכרת, אתה חייב להתחיל לשמור. ולא לקח הרבה זמן, זה עניין של מספר חודשים שמצאו שבאמת הסכרת אצלו פרצה בצורה חזקה מאוד, והעובדה שהוא התחיל לשמור כבר מהרגע שהוא היה אצלי, אני חושבת שמנעה התפתחות גדולה יותר. את רואה את העתיד בעין. אני לא רואה את העתיד, אני רואה את הפוטנציאל של הגוף לפתח את המחלות שלו. אנחנו בעצם מבחינים בין 3 קבוצות עיניים, זה עיניים החומות, עיניים הכחולות, ועין מעורבת שבעצם כוללת בתוכה חלק מהחום, חלק מהכחול, ביחסים שונים. עין שהיא חומה, יש לה מאפיינים שקשורים בעיקר למחזור הדם, ולעומת זאת, העין הכחולה מאופיינת בעיקר על ידי המערכת הלימפטית שלה. וזה כמובן מתבטא בבריאות של האדם. את יכולה להבחין כל מחלה? העין משקפת כל מחלה? כן, העין משקפת כל מחלה. ואחרי שאת מאבחנת? את גם מרפא? כן, אני, קודם כל, אני לא כל כך אוהבת את המילה מרפא. אני עוזרת לאדם להגיע לדרך הטובה ביותר לרפא את עצמו. זאת, אם את רואה, נניח, בעין שמתפתחת אצלו איזושהי מחלה, את יכולה לרפא אותה עוד לפני שהתפתחה? נכון. אנחנו יכולים קודם כל לעצור תהליך של מחלה, לעזור לעצור תהליך של מחלה, ויש מקרים שבהם אנחנו בעצם מרפאים את המחלה עצמה. ומה שאנחנו עושים בירידיולוגיה זה לדעת לאתר את הסימנים של אותן חולשות ולעזור לו להאיט את התהליכים האלה ובמידה מסוימת גם להפסיק אותם. כשהגוף שלנו פוגש חומרים או מצבים שהם חיוביים לו, הוא מתחזק. השרירים חזקים, יש לך מצב רוח טוב, מערכת החיסון עובדת כמו שצריך והכל תקין ובריא.
וכשהגוף שלנו נתקל במצבים או בחומרים שליליים לו, הוא נחלש, הוא נחשף למחלות, וככה בעצם אנחנו נדבקים, וככה אנחנו מפתחים את הסימפטומים למחלות עצמן. אני אתן לך את האפשרות לבוא במגע עם חומרים, עם גורמים שנמצאים בתוך החיים שלך, אם זה מזונות, אם זה וירוסים, אם זה פרזיטים, אם זה חומרים שהגוף מייצר, והגוף שלך יגיב בהתאם. המבחן שלי מאפשר לנו לגשת נקודתית, באופן מדויק ביותר, אל המקור הרגשי שהביא לרגישות הפיזית שנוצרה לפני איקס שנים. כלומר, שמוצאים שאתה רגיש לתות שדה, אז אומרים, אוקיי, אז אל תאכל תות שדה. אבל מה תעשה כשאתה רגיש לאחד מהחומרים שהגוף שלך מפריש, כמו למשל אנזימים, אתה לא יכול להימנע מהם. ופה האיפק יוצרת חוויה מתקנת, היא משנה את הזיכרון של הגוף אל אותו חומר שגורם לך לבעיה. החיים המודרניים במיוחד יוצרים הרבה מאוד חסימות בתוך הגוף שלנו, והתפקיד שלי הוא לסלק את החסימות האלה כדי לאפשר זרימה אנרגטית טובה ותפקוד מאוזן של הגוף. מה גורם לחסימות? ישנם הגורמים הפיזיים שבאים אלינו מהמזון שאנחנו אוכלים, מתוך האוויר המזוהם שאנחנו נושמים, ממכשירים אלקטרונים שאנחנו משתמשים, וגורמים נוספים באים אלינו דרך החשיבה, דרך דפוסי חשיבה שעוצרים אותנו, שמונעים מאיתנו להתקדם בחיים ולהביע את עצמנו ולגשים את עצמנו. אנחנו מטפלים גם בתינוקות. תינוקות בני יום, בני שבוע, בני חודשיים ויותר. הטיפול נעשה דרך האם. הם מגיבים בצורה מדהימה. אפילו יותר טוב מאנשים מבוגרים, מאחר והם נקיים מדעות קדומות. את בודקת את התינוק דרך האמא? כן. מה, כן, מאחר ויש ביניהם קשר מאוד הדוק. התינוק נמצא בתוך ההילה של האמא, הם קשורים אנרגטית, וכל מה שקורה אצלו היא ערה אליו, והיא מגיבה למה שקורה בתוך הגוף שלו. בואו נראה איך הוא מגיב. אוקיי. לויטמין C. תוכל לראות שיד נחלשת, זאת אומרת שקשה להתמודד. זה אומר שיש לאושר רגישות לויטמין C. בדוגמה הזאת, למשל, ויטמין C, אם הילד רגיש לויטמין C, זאת אומרת, בכל פעם שהוא יפגוש ויטמין C במזון שלו, משהו בתוך הגוף יתנגד לקבל את המזון הזה. והוא יפתח איזשהו סימפטום. יכול להיות כאב בטן, זה יכול להיות כאב ראש, זה יכול להיות פריחה. אנחנו ניקח את המבחנה של ויטמין C, אנחנו ניתן לאושר להחזיק אותה. במקרה הזה אנחנו נכניס לו את זה לגרב ואנחנו נעשה עכשיו טיפוף על פני עמוד השדרה שלו. זה פשוט משנה את הזיכרון של הגוף לחומר שהוא מחזיק עליו. תודה רבה לך. מרים גרבר, אני מאוד מודה לך. תודה רבה לך, מרים גרבר.